ובואו נראה איך זה עובד. אמרתי לכם דבר ראשון, שא' שימו לב לפי הסמלים, וורד מקבל סמל וורד, PDF סמל PDF, מטלה מקבל יד כזה. אני לוחצת על המטלה, אני יכולה לראות את ההנחיות שלי, אני יכולה לראות שיש אחת קבוצות, אפס הגישו, התאריך זה 24 לשישי, שישה ימים ו-23 שעות. אני רואה את כל ההנחיות, גם הלומד רואה את זה, ואני יכולה ללחוץ על הצגת מתן ציונים להגשות, ופה... איך הגעת? לאן הגעת? לאן נכנסת למטרה? כן, ופה אני רואה את כל המשתמשים. אגב, שימו לב, ביקשתי לראות את זה בסודי, אתם רואים? לכן קוראים להם משתף 77, 78, 74, 75. I don't know their names. כדי שלא אנהג איפה ואיפה. אבל למה שאת יודעת? רואה? איך קוראים להם? אוקיי. מה? על הציונות של הספר. עוד לא, בואו נראה באמת מה האפשרויות שלי. שימו לב. עוד פעם. נכנסתי פנימה, אני רואה את שם, עוד שנייה אחת, את שם המטלה, את ההנחיות שכתבתי, ולמטה אני רואה הצגת מתן ציונים להגשות. אני נכנסת פנימה, אני רואה שהכיתה שלי על הפנים, כי בשלב הזה, עוד שנייה אתם תראו, אף אחד לא הגיש לי שום דבר. בדיוק. עכשיו שימו לב שיש לי פה הרבה יותר אינפורמציה מאשר היה לי ב-1.9. יש לי עדכון אחרון של הגשה לעומת עדכון אחרון של מרצה. יש לי גישה לקבצים, גישה להערות, איך אני מגיעה לכל זה? יש לי אפשרות ללחוץ על ה-V על הציון, אני נכנסת פנימה ואני יכולה לראות את קבוצה, ברירת מחדל, מצב מתן ציון, לא ניתן ציון בכלל, הזמן שנותר זה כבר כך וכך. הסטודנט לא הגיש כלום בינתיים, אני יכולה לתת לו בכל זאת 100, והערות, וזה מתן ציון לסטודנט מספר 1 מתוך 5, כי ביקשתי שהוא יהיה חסוי. אני גם יכולה לעלות לו קובץ, רואים? כן. אז זה מה שיש לי כאפשרות, כל עוד שלא בניתי מחווה. איפה גם משהו? יש פה משהו מהכנסי שנייה למתן ציון. למתן ציון? כן. הייתי שם מתן ציונים. תקשיבו, חבל על הזמן, אין עליו. מי שאל אותי מקודם, הנה, יש לי פה אפשרות, ציון, מנה שינויים של הגשה, אותן הערכת זמן למשתתף 78. כלומר, מישהו ספציפי... שיש לו הערכת זמן כעקב לקות למידה או איך זה? סוף הדרך. את לא ידעת אפשרות. לא. ממתי זה? 2-3? או זה חדש עכשיו? עכשיו רגע גילית. רגע, איך... ואז אתה נותן לו מעריך. לא נותן את המעריך. עכשיו. הוא משהו זה. ואז אתה נותן לו הערכת זמן? חבל על הזמן. עדיף שהוא מכתב גם מעט שלו. הנה, אני יכולה להגדיר לו, תראו מה זה. אז הוא, בגלל שהוא תלמיד עם צרכים כאלה ואחרים, או שהוא נוסע לחו"ל, הגדרתי לו הערכת זמן עד 26 ליוני. וואי, הנה, בטרו, נתנה. לעמוד על הציון קליק למעשה. וואלה. Very nice. אין לי ספק שאני כסטודנטית, יהיה לי את זה כל הזמן. מאשרים לך. לא, זה אצלי המצב הסטטי. תואר ראשון עשיתי כל קורס, 6 מכתבי התנצלות. רותי, אנחנו מגלים את דברים מתוך צרכים אישיים שלנו. חבל על הזמן. חבל על הזמן. מגניב. יפה. מה, אתה עובד פה בשתיים?
לא, הוא נוגע. הוא לא יכול להיות. זה מעולה. יפה מאוד. אבל אני אוקיי. אז זה ראינו כל זה במצב של מטלה רגיל. עכשיו, מה עוד דיברנו עליו? דיברנו על כך שלפעמים אני רוצה להגדיר מטלה קבוצתית, אבל איך אני מחלקת את הכיתה לקבוצות? יפה, את מגעת גיליון ציונים. איזה יפה. ברור. שימו לב. אבל על הזמן, ואפשר לראות את הגרף. כן, אם יש מי שהגיש משהו. הוספת משאב פעילות. אצלי הם הגישו. הוספת משאב פעילות. שימו לב שיש פעילות עם שלושה דמויות שנראים ככה ממש מפחידים. איפה הם? לא, נעלם לי. גרופ סלף סלקשן. נכון, הם נראים מפחידים כאלה? שאתה לא רוצה לפגוש אותם בלילה בחושך? זהו, אז זה הולך להיות הגדרת קבוצה על ידי הלומדים, או בחר קבוצה, או whatever, אתם רוצים לקרוא את זה. פה התלמיד, אם אתם עושים את זה כשלב ראשון לפני הדרישה למטלה, אז א', הם מגדירים את קבוצת הלמידה שלהם, וב', הם ניגשים למטלה והם יכולים לעבוד כמטלה קבוצתית. הם מגדירים את זה? כן. Self selection. Self. זה אפשר על כל המטלות שיהיו? אפשר בכל מטלה לעשות בחירת הגדרת קבוצה מחדש. אז איך הוא מקשר בין הקבוצה לבין המטלה? הוא צריך לבחור כשהוא נכנס למטלה, המטלה ישאל אותו לאיזה קבוצה אתה שייך. ונגיד אם הוא היה שייך לתפוח, לא, אם אנחנו נביא לו עצמית, קבוצה שנבחר קבוצה עצמית, לבד. הם מגדירים, הם נותנים שם. אבל איך את יודעת שזה יהיה לכל המטלות, אלא איך את יודעת למטלה ספציפית זה יהיה? זה לא יהיה למטלה, אני אגיד לך איך זה עובד. המערכת מחלקת את הסטודנטים לקבוצות. עכשיו, סטודנט יכול להשתייך לשלוש קבוצות. אז בכל מטלה הוא צריך להשתייך לאותו, נגיד את קוראת את זה, קבוצות למטלה שלוש. אז הוא צריך לדעת לאיזה מטלה הוא צריך להשתייך. עכשיו, שימו לב, אנחנו עוד לא נגענו בזה בכלל, אבל אפשר לעשות התנאיה. אפשר לעשות שאי אפשר לגשת למטלת סיכום לפני שהסטודנט בחר את הקבוצה שלו, להגדיר את ההתניה הזאת, ואז אתם מחייבים אותו קודם כל להשתייף לקבוצה, ורק אחרי זה לגשת למטלה. אז זה גם כן אפשרי. אוקיי? אז כרגע יש לנו פה, ובמקרה הזה הייתי שמה באמת, אחד, בחירת הקבוצה, ושניים, זה בדיוק מה שאמרתי לכם, אני מנסה לעשות סדר בתהליך הלמידה. כלומר, התחלנו עכשיו פה לבנות תהליכי למידה, לא רק להעלות חומרים. הפעילות הראשונה נגיד שאני רוצה שהם יעשו זה להתאחד לקבוצות וליצור ביחד מטלה מקוונת בנושא זהירות בדרכים, אני לא יודעת מה. אז א', אני מבקשת מהם שיתכנסו ויבחרו את הקבוצה שהם רוצים לעבוד בו, הם לבד משתייכים, וב', הם ניגשים לבצע מטלה. ואז הוא יודע שהקבוצות האלה שייכות למטלה הזאת? הוא ידע, מה הוא בחר? אבל אם יש לו עוד קבוצות בחירת קבוצה להשתייך לקבוצה. ואז מה להשתייך? אני אראה לך, אתה רוצה לראות את זה בעיניים? היה לנו פעילות כאלה בעבר, הוא פשוט משתייך לקבוצה, הוא נותן שם לקבוצה, הוא משתייך לקבוצה, והוא אומר, אוקיי, אתה, אנחנו שום ביחד, זה שורד כל הזמן. אז זה כלי שמאפשר לך לעשות את ההתנהלות הזאת. זה לא ברור לך בראש. כן? זה ברור לי, אבל. אוקיי, מצויה. אז אולי זה יתארגנו. אל תשכחו שזה לא ממש באמת באמת למידה קבוצתית, זה כולה הם עובדים בקבוצה והם מגישים בקבוצה, זה לא... זה עוד לא שיא הלמידה השיתופית האפשרית. לא, לא מדברים על למידה השיתופית. בדיוק. למידה קבוצתית. זה שמונה סרטים. של אמרתי, אני פחד עבודת לבדוק. אז מה הם נכון. רגע, זה מחייב שכולם יעבדו, שאחד עושה בשביל כולם.
את הגדרת את זה. כשאת הגדרת את המטלה, את ביקשת, אם את רוצה שאחד ידיש בשם כולה, או שכל אחד יעלה משהו. את מותירה את זה. ועד שכל אחד לא יעלה משהו, הם לא יגישו את המטלה שלהם. או שלא יקרה. את ממש מותירה. אוקיי. No group. את לא יכולה ליצור אותה לזאת, זה היה מה שהם צריכים ליצור אותה.